הכל נראה, שעושים... יושבים שם מפורש, יוצא מאליו בסוגריים מרובעות, יוצא שם מפורש, יוצא מאליו, מפי הכהן גדול. הכהן גדול הזה, אתה יודע כמה עבודה הוא השקיע עכשיו להגיד שם מבויה מפורש? אתה אומר לו שהוא לא אומר. הוא מסר נפשו יותר מכל מה שאתה קריא אשמה בכל נפשך, יכולים לשמוע פועל. זה מופיע אצלו, באותו הכהן גדול הזה, שהוא אומר את הבידוי הזה, שם הוויה מפורש. אתה אומר שמע ישראל, יכול להגיד הוויה? לא. היית דבוק? אני יודע שהוא יכול להגיד שם הוויה, הוא עבד תמיד הפסקה לגביו, זה בדיחה של הסיפור משלת הפת שלו. תמיד הפסקה לגביו, זה הקדמה של הקדמה של הפרומיל של הסיפור שלו. זה כמות עובדי חוץ. נכון? בגלל הוא חבל להגיד שם הוויה. מפורש יוצא מאליו. אתה אמר לי, אחרי כל העבודה הזאת שאמרתי לכהן גדול, שבעה ימים, לפני יום כיפור מפרישים אותו מביתו, זה אומר שהוא כבר שיא ההכנה של עבודת השם, מעבירים לפניו פרים, אלים וכבשים, שירגים, בעל קרי ובית המקדש, שבעה ימים. הוא לא בעולם הזה, הוא לא בעולם הזה, כהן גדול של הפעם, זה לא בעולם הזה. כן, מגיע ומגיע, תראה איזה אדם גבוה וגבוה. לא יאמן. זה סבבה. אתה נורמלי. כזה מאמץ פרחיז. תדע לך הכל מיליון. כל המאמץ שלך רק לברר את אותו המאליו שיוצא. יוצא מאליך אתה כאילו ששם דוראי זה נרמם, בוקע ממך כל שנייה ושנייה, כאילו שם המפורש יוצא ממך אתה ראובן, בוקר טוב ראובן, אתה שמעון, בוקר טוב שמעון. יוצא ממך שם שם הוויה, 24/7 בנפוצות אינסופיים, עם כל הצירופים, עם כל הצירופי הצירופים שלו. זה רגע, בזה השם. אתה מודע לזה או לא מודע לזה? מורה שיוצא, בטח מורה שיוצא. כהן גדול בעבודה שלו, מגיע בעבודה עד למורה שיוצא. אני מבין מורה שיוצא, אבל אם אני אעבוד, אז אני אגיד שאני רוצה, לא? הוא הגיע בעבודה עד ביטול גמור, עבודת מורה, אני רואה, זה מורה שיוצא, אבל כדי להגיע למורה שיוצא, צריך ביטול החומר לגמרי, הנה המשנה אני שם. שבעה ימי בראשית, כל הטבע בטל, ואם הטבע בטל, אכן המפורש שזה יתברר ויופנם, ויוכר לכולם. אם לא כן, אין מפורש שזה. ואם זה כהן גדול לשכינה, כל אחד הוא כהן גדול לעצמו. כהן גדול על כל ישראל, הוא גדול על כל ישראל. על עצמו, כל אחד הוא כהן, ואז הוא כהן קורבן, ואז הוא קורבן תפילה. מה שלא מתלמד, מפורש שזה. כל מה שאמרת, מפורש שזה. איי, כמה עצמה? עמדת להגיע למפורש שעושה. כי יש מדמה, ומדמה זה יפריע לך, ואם נשארת טיפה לראות המדמה, מה הגעת? לא אמרת כלום. הגעת לנקודת, מפורש יוצא מאליו מפי כהן גדול. אם נצא לומר, זה הפשט ברכת כהנים בסוף התפילה. תפילה בלחש, מאמץ גדול. תפילה בחזרה, זה קורא לו מאמץ, תוך של הציבור. כסירת התורות, ברכת כהנים, זה ברכת כהנים, שימון הצדיק, זה מפורש יוצא. זה, דע לך, הכל מפורש יוצא, לא אמרת כלום, בררת את המפורש יוצא. זה המילים שאמרתי, אני לא מגלות, כי אני שואל, אני מפורש יוצא. לעיין בזה, זה כרטיס ההבדל בין עולם הזה לעולם הבא. אם אני אמרתי, עדיין זה עולם הזה, בעולם הבא, כן עולם הבא. בעולם הזה, בעולם הבא, כן. כן עולם הבא. אבל זה לא דבר מדהים. זה לא קל בכלל, זה דבר מוכרמות. עולם הבא, עולם הבא. כל מה שאמרתי לא אמרתי כלום, הגעתי למפורט יוצא מאליו. לא באקסיומה. מי שיגיד את זה אקסיומה, הוא משקר את עצמו, הוא לא אמר כלום, הוא מבולבל. זה הכל. אם זה אקסיומה, כל אחד יכול להגיד את זה, זה יעזור לו. אם זה הכרה, רק על איזה עבודה אתה יכול להגיד. אם באקסיומה, כולם מאמינים לי. אם בהכרה, מאמינים, כן. בהכרה, אם בעבודה, לא תגיד את זה.
ואם לא על ידי עבודת הדבר הזה, עדיף שמתגיד את זה, שיהיה דובר השקרים לא ייקון כנגד עיניי. אם אתה אומר, הכל טוב ממך, ואתה לא על ידי עבודה, רק על ידי אקסיומה, זה יכול להגיד. אם הדיבור אין לו גיבוי, זה יכול להזיק. זה יכול להזיק. אבא אמר, מחלישים אותו בפורשים. חושב יותר מפורש, ככה יותר.